אז ערב טוב לכולם, אנחנו ב10/12/2015 בשיעור נוסף, הדרכה שביעית כבר, בסדרה החדשה שלנו של לעלות לרמה הבאה במסחר. כמה מילים על עצמי לטובת מי שלא מכיר, אני דוקטור למינהל עסקים, יותר מ-20 שנה של הוראה אקדמית, אני מאסטר ב-NLP. NLP זה מכלול של מודלים פסיכולוגיים, שעוזרים לנו להבין איך אנשים קולטים מידע, מאבדים אותו, מקבלים החלטות ופועלים, ובעצם אני משתמש בידע הזה, גם כדי כמובן לשפר את הביצועים של עצמי, וגם עם הלקוחות שלי, עם התלמידים שלי, שאנחנו בעזרת הכלים האלה יכולים להתגבר על כל מיני אתגרים מנטליים ואחרים. אני סוחר כבר יותר מ-20 שנה, על מגוון של ניירות ערך, מגוון אסטרטגיות, ובשנים האחרונות אני סוחר על מטח, מדדים וסחורות, בסדרת ההדרכות האלה שכולן מוקלטות, ואת כולן אפשר למצוא. אנחנו מדברים על אלמנטים טכניים של המסחר, אסטרטגיות למיניהן וכולי, אלמנטים פסיכולוגיים, אנחנו מתעסקים גם בחיזוק החוסן המנטלי שלנו, ומנסים לשפר את ההבנה שלנו לגבי מאפייני השוק. והנושא המרכזי שלנו היום, לפני שנעבור לטריידים מהסקירות האחרונות, זה מצב השוק בימים אלה, ומי שעקב אחרי הסקירות שלי, אז רואה שבזמן האחרון יש לי הרבה פחות איתותים מאשר בדרך כלל. אני נאלץ לנתח את הגרף, רוב הדברים שאני מציג הם בגרפים שבועיים ולא ביומיים, כי פשוט ביומיים כמעט ואין תבניות, וזו הזדמנות טובה לדבר על מצב השווקים, מצב השוק בימים האלה, והדרך הכי פשוטה לדבר על מצב השוק, זה גרף דרך אגב שבועי, זה לראות את ה-ATR, ATR זה האינדיקטור שאתם רואים למטה, הקו האדום, average true range, ה-ATR הוא בעצם מודד את טווח התנועה הממוצע של הנרות, במקרה הזה השתמשתי בממוצע פשוט 10, זאת אומרת כל נקודה בקו האדום לוקחת את 10 הנרות האחרונים, ובעצם מחשבת את הממוצע שלהם מהגבוה לנמוך, ובעצם ככל שהמספר יותר קטן, זה אומר שהתנודתיות של השוק יותר קטנה. וכמו שאתם יכולים לראות על היורו דולר, מאז חודש אפריל, שהטווח התנועה השבועי הממוצע היה 385 פיפס בשבוע, מאז הממוצע רק יורד, והוא הגיע קצת יותר מחצי. עכשיו, טווח תנועה יותר קטן, זה אומר שהשוק זז פחות, אנחנו רואים את זה במקרה הזה גם בדשדוש של גרף המחיר, אבל גם אם הייתה במקרה איזושהי מגמה, וה-ATR יורד, זאת אומרת שיש שהמהלכים, התנועות יותר קטנות, אנחנו יכולים לראות שהמצב הזה מאפיין לא רק את היורו דולר, גם בפאונד דולר, אנחנו יכולים לראות שהייתה ירידה משמעותית, מאז חודש מאי ב-ATR, אנחנו יכולים לראות גם ביורו, ין יפני, שהוא ירד כמעט בחצי, ה-ATR ירד כמעט לחצי ממה שהוא היה, אנחנו יכולים לראות בדולר אוסטרלי ניו זילנדי, שגם כן הייתה ירידה, רק במדדי המניות, אנחנו רואים שטווח התנועה בחודשיים, 3 האחרונים הוא יחסית גבוה, אבל גם כאן אנחנו יכולים לראות שמאז אוקטובר הייתה ירידה, אנחנו יכולים לראות שמאז אוקטובר הייתה ירידה לא דרמטית כמו בשווקי המטח, אבל גם ירידה בתנודתיות של השווקים. אז פה נשאלת השאלה, מה זה מפריע לנו? אנחנו הרי סוחרים במסגרת זמן של 4 שעות או יומית במטח, במניות, אנחנו אפילו סוחרים, מי שסוחר, בטווחי זמן הרבה יותר קטנים, אז מה זה בכלל מפריע לנו שבגרף שבועי ה-ATR יורד, התנודתיות קטנה? אני ממתין לתשובות. דרך אגב, אם שומעים אותי,
אז שמישהו ישלח לי SMS שהוא שומע אותי. כן, מוטי. לדעתי שומעים, כי אנשים שלחו לי הודעות. אתה הפעלת את הזה? לחצת על הכפתור? אז שנייה נראה אם מישהו שולח לי הודעה. תודה. רבותיי, אם מישהו שומע אותי, אז בבקשה, שישלח לי הודעה. אוקיי, אני מבין חיים שאתה שומע אותי. אוקיי, אני אמשיך. אז בעצם למה זה אכפת לנו? זה אכפת לנו מכיוון שכאשר, גם בטיימפריים שבועי, כאשר השוק, התנועתיות שלו קטנה יותר, אז אין נחישות במהלכים, אין נחישות, אין המשכיות, ולכן גם טריידים שהטיימפריים שלהם יותר קטן, אני לא אגיד טיימפריים של 5 דקות, אבל טיימפריים יומי ושל 4 שעות, יש סיכוי יותר גדול שהתבניות לא יעבדו. זאת אומרת, גם אם יהיו טריגרים, יש סיכוי יותר גדול שהטריגרים האלה לא יצליחו להגיע ליעד הרווח שלהם. וכמובן שזאת תהיה הבעיה מבחינתנו, זה מקטין את אחוזי ההצלחה, ודרך אגב, הבעיה הזאת א', היא בעיה שקורית מדי פעם, לא בעיה, זה מצב שקורה מדי פעם בשווקים, זה חלק מהמחזוריות של השווקים, וזה מאוד מאוד אופייני לתקופה של סוף שנה, השבועיים שלושה האחרונים של כל שנה, שבועיים הראשונים של השנה הבאה, זה אופייני, יש הרבה מאוד סוחרים שבתקופה הזאת מפסיקים לסחור, בייחוד בשווקי המתח, בעיקר בגלל הסיבה הזאת, שבעצם השווקים לא כל כך זזים, וזה בהחלט מומלץ, בייחוד למי שסוחר בטיימפריים יותר ארוכים, יומי, 4 שעות וכולי, לשקול, לקחת חופשה, ובואו ונראה איך זה בא לידי ביטוי גם בטיימפריים יותר קטן, אז יש לנו פה את היורו דולר בטיימפריים יומי, ואנחנו יכולים לראות באמת, שימו לב לחודש נובמבר, תראו איזה נראות קטנים. תראו איזה נראות קטנים, ותראו גם שלמרות שבסך הכל הייתה מגמת ירידה, אם מישהו היה נכנס פה לטרייד לשורט, זה היה טרייד מאוד מאוד מתסכל. כי לא היה כמעט איזשהו מהלך רצוף של ירידות, אנחנו רואים בתחילת נובמבר, איזה נר אחד אדום גדול, ואחריו דשדוש ודשדוש ודשדוש, דשדוש כלפי מטה, אבל עדיין דשדוש. אנחנו גם יכולים לראות בתחילת דצמבר, היה לנו נר עוצמתי אחד ללונג, של התחזקות היורו, ואחרי זה 2 נרות אדומים. הנר הכחול הקטנצ'יק שם בין שני האדומים, זה הנר של יום ראשון בלילה, של פתיחת שבוע, מבחינתי הוא מצורף לנר שאחריו, אז שוב אנחנו יכולים לראות, היה לנו מהלך חזק, ושום המשכיות לאחריו, אלא 2 נרות אדומים קטנים של תיקון, שזה טבעי, אבל שוב זה חלק מתמונה גדולה יותר, של שוק שאין לו אנרגיה לזוז. עכשיו נשאלת שאלה, מה עושים בעניין הזה? ובעצם יש לנו כמה אפשרויות. אפשרות ראשונה, והיא תמיד נכונה, זה פשוט לשמור על סבלנות. כל אסטרטגיה, ישנן תקופות שהיא עובדת יותר טוב, ישנן תקופות שהיא עובדת פחות טוב, ישנן תקופות שהאסטרטגיה תייצר יותר טריגרים, ותקופות אחרות שהאסטרטגיה תייצר פחות טריגרים. זה טבעו של השוק,
ואם ישנה תקופה מסוימת שהאסטרטגיה או האסטרטגיות שלנו, או לא מייצרות טריגרים בכלל, או שהאמינות שלהם באותה תקופה פחות פחותה, אז לא סוחרים, מחכים בסבלנות לתקופות המתאימות, לאיתותים האיכותיים, גם אם זה אומר עכשיו חודש, לשבת על הידיים ולא לעשות כלום. זה חלק מהיכולות של סוחר מקצוען, להבין שעכשיו זה לא זמן טוב לסחור. אבל יש עוד דברים שאפשר לעשות. מי שסוחר במספר אסטרטגיות, אז יש בהחלט סיכוי טוב שגם אם חלק מהאסטרטגיות בתקופה מסוימת לא עובדות בכלל, או לא מייצרות טריגרים, או עובדות פחות טוב, יהיו לו אסטרטגיות אחרות שיתאימו לתקופה. ישנן אסטרטגיות שמתאימות לתקופות של דשדוש, ישנן אסטרטגיות שמתאימות לתקופות שבהן השוק החלטי ונע בהחלטיות לאיזשהו כיוון, ומי שמחזיק באמתחתו מספר אסטרטגיות, יש סיכוי יותר גבוה שבמגוון מצבי שוק ימצא את האסטרטגיה שמתאימה לאותה תקופה. אפשר לסחור במספר שווקים. מספר שווקים זה כמובן מספר צמדי מטבעות, אבל זה גם יכול להיות, בנוסף לצמדי מטבעות, סחורות, מדדים וכולי. כמו שאנחנו ראינו, שווקי המטח נמצאים כרגע במנוחה, בתנועה מאוד מאוד מועטה, אבל לעומת זאת שוק המניות עדיין נמצא בתנועה, עדיין דינמי, עדיין מייצר הזדמנויות, ובעצם מי שסוחר באסטרטגיות עקרוניות, כמו כל האסטרטגיות שאנחנו למדנו כאן ומדברים עליהן כאן, יכול ליישם אותן, אולי עם שינויים קטנים, אבל ברמה העקרונית יכול ליישם אותן על כל סוגי ניירות הערך, ואז בעצם אם הוא סוחר, מיישם אותם על מספר שווקים, אז בתקופות ששוק מסוים נמצא בדשדוש, הוא יסחור יותר על שוק אחר וכדומה. אני יכול להגיד לכם שאני לדעתי, לא לדעתי, ואז תחילת דצמבר בוודאות עשיתי עסקאות רק על מדדי מניות, לא עשיתי שום עסקה במטח. גם בנובמבר כמעט ולא עשיתי עסקאות על מטח, כי פשוט השוק מייצר הרבה פחות הזדמנויות. אפשר גם לסחור במגוון מסגרות זמן, ואז בעצם שוק שמדשדש בטיים פריים שבועי, בטיים פריים הרבה יותר קטן, למשל של שעה, כמובן שבהחלט עשוי לייצר מספיק הזדמנויות, כי בתוך טווח של דשדוש של 300 פיפסים, או של 200 פיפסים, כמובן של סקלפינג, או לעסקאות בטיים פריים קטנים, יש מספיק בשר. זה לא אומר שאני ממליץ לאלה שרגילים לסחור בנרות יומיים ו4 שעתיים, פתאום, רק בגלל זה להתחיל לסחור בנרות בטיים פריים של רבע שעה, בהחלט לא, מכיוון שזה מחייב מחקר והתמקצעות, אבל מי שיש לו את הזמן ומי שרוצה להשקיע ולבנות לעצמו גם פעילות בטיים פריים יותר קטנים, אז זה בהחלט יפתור את הבעיה הזאת. כמו שאתם יודעים, אני למשל על הדקס סוחר בטיים פריים של דקה ושל 5 דקות, ואז באמת גם אם הדקס ברמה שבועית ואפילו ברמה יומית מדשדש, עדיין בטיים פריים של דקה, כמובן שהוא ייצר את ההזדמנויות שלו, פחות או יותר באותה מידה וגם באותה מידה של אמינות. ולסיום הנושא הזה, הפרק הזה בשיעור שלנו, אני רוצה להראות לכם את המשמעות של סבלנות. אז בחרתי את הפאונד דולר מסיבה פשוטה שאת מה שאני רוצה להראות לכם ביורו דולר לא סיפק אפילו הזדמנות אחת, ומה שאני רוצה להראות לכם זה שמתחילת שנת 2012, היום אנחנו ב10 לחודש, זאת אומרת יש לנו כבר כמה וכמה ימי מסחר, הצמד הזה בטיים פריים של 4 שעות, שזה טיים פריים לגיטימי לחלוטין ומומלץ, סיפק מספר הזדמנויות לפי אחת מהאסטרטגיות שלמדנו בעבר, אני מניח שאנחנו גם נחזור על זה בעתיד, האסטרטגיה שבאה ומחפשת פינבר או נר עוטף, שפוגש את רצועת הבולינג'ר, ובואו ונראה
בראשון לדצמבר, בשעה 10, הנר של שעה 10 בבוקר, זאת אומרת, זמן לגיטימי לחלוטין, שכולנו ערים וסוחרים, השוק ייצר נר עוטף על רצועת הבולינג'ר העליונה, ואנחנו יכולים לראות מה קרה לאחר מכן. למחרת, הנר של 6 בערב, דרך אגב, השעות שאני כותב זה השעות לפי השעון שלנו, לא לפי השעון של מטה טריידר. למחרת, ב6 בערב, שוב, השוק ייצר פינבר, הפעם מחוץ לרצועה, ואנחנו רואים שגם הפינבר הזה הניב מהלך מאוד מאוד יפה. מי שפספס את הנר הזה, אז למחרת בבוקר, השוק ייצר עוד פעם פינבר על רצועת הבולינג'ר. זאת אומרת, כמובן שמי שנכנס בפעם הראשונה, אין שום סיבה להיכנס עוד פעם למחרת, כי הוא עדיין לא מימש את הרווח, אבל מי שפספס מאיזושהי סיבה את הפעם הראשונה, הייתה לו הזדמנות נוספת להצטרף. ואנחנו יכולים לראות ש5 ימים לאחר מכן, זאת אומרת, בהחלט היה צריך להמתין בסבלנות, 5 ימים לאחר מכן, השוק שוב ייצר פינבר על רצועת הבולינג'ר, ושוב הטריגר הזה עבד מצוין. אנחנו יכולים לראות ששלושת הטריגרים, 4 הטריגרים, ושניים הם בעצם חופפים, 3 הטריגרים, שלושתם סיפקו ווינרים עם יחס סיכוי סיכון הרבה יותר גדול מ1 ל1, ובעצם המסר הוא מאוד פשוט, המתנה בסבלנות להזדמנות. זאת אומרת, סוחר, ואני מדבר על סוחר שמתפרנס ממסחר, שהיה יושב יום יום על השוק, מהבוקר עד הערב, כמו שסוחר מקצועי עושה, או 1 ל4 שעות בא ומציץ, כי הוא סוחר בטיימפריים של 4 שעות, אז 1 ל4 שעות בא ורואה מה חדש, מה הסיפור של הנר האחרון שנסגר, היה מתחילת החודש, עושה בסך הכל 3 טריידים על הצמד האחד הזה, ושלושתם היו ווינרים. אז הוא היה עומד כרגע, אם הוא מסכן 1% מהתיק בכל עסקה, הוא היה עומד כרגע על פלוס 3% מתחילת החודש, בלי הרבה טריידים. כמו שאמרתי, ביורו דולר לא הייתה אף הזדמנות כזאת. אני לא בדקתי עוד צמדים, כי רציתי להראות לכם את הרעיון של הסבלנות. יש לנו אסטרטגיה, שימו לב, אסטרטגיה אחת בסך הכל, אפילו לא מגוון אסטרטגיות, אנחנו למדנו יותר מאחת, אבל אחת בלבד, סיפקה 3 הזדמנויות, 3 עבדו מצוין. אני יודע שחלק מהאנשים שנמצאים איתנו פה בחדר, מיישמים אפילו את האסטרטגיה הזאת, מעניין אותי כמה מתוך הטריידים האלה הם תפסו, אבל זה לא באמת משנה, ושוב, זה המסר, גם אם השוק פחות תנודתי, גם אם יש פחות הזדמנויות, מי שמתייחס למסחר במקצועיות, ישב, יעקב, יחכה להזדמנויות המושלמות, והן יגיעו בתדירות כזו או בתדירות אחרת. ואם הם לא יגיעו, אז הוא פשוט לא יעשה עסקה באותו יום. בואו נראה אם נשאלתי שאלות בינתיים. כן, מישהו שלח לי שאין אפשרות לכתוב בצ'אט, אני יודע שאין אפשרות לכתוב בצ'אט, יותר נכון, אני לא יכול לקרוא את הצ'אט, אז מי שיש לו שאלות, שפשוט ישלח לי SMS, או אימייל, או וואטסאפ, ואני אתייחס לשאלה שלו. מישהו כתב פה שכשאין כשאין תנועה לא ניתן לסחור, אז אחד, זה נכון, זה לא שלא ניתן, כי כמו שראינו אין תנועה בטיימפריים גדול, אז בטיימפריים יותר קטנים ניתן לסחור, אבל סביר להניח שיהיו פחות טריגרים, ויכול גם להיות שהם יהיו פחות אמינים. במקרה שראינו כרגע, זה עבד כמובן מצוין. אוקיי, עוד שנייה אחת אני מסתכל אם יש שאלות, ואני אמשיך. אוקיי, אני אמשיך ואני אראה אחרי זה אם יש שאלות. ב10 לדצמבר, היום לפנות בוקר, היה גם פינבר על הרצועה, אבל אלה מביניכם שממשיכים איתי, שהולכים איתי מספיק זמן אחורה, יודעים שזה פינבר שהוא לא איתות איכותי לשורט,
מכיוון שאני קורא לזה שהמחיר מחליק על הרצועה. הפינבר הזה הוא הנר השלישי, ובמקרה הזה הוא הנר הרביעי, לפחות 3 נרות, שנוגעים ברצועת הבולינג'ר העליונה, ולכן זה פינבר שאנחנו צריכים לדלג עליו, הוא לא טריגר לכניסה לעסקה, ובאמת בנרות שהיו לאחר מכן, הוא גם יצא בסטופ. כמו שאתם יודעים, בכל מוצ"ש או ראשון אני שולח לרשימה של מנויים, המנוי הוא כמובן בחינם, מי שרוצה מוזמן להצטרף. אימייל עם רעיונות מסחר לקראת השבוע הקרוב, ובהדרכה ביום חמישי, אם אין לנו אירוע מיוחד, אנחנו עוברים על הרעיונות שנכנסו לפעולה, ורואים מה קרה איתם, מנסים להפיק לקחים וללמוד. אז בואו ונראה מה קרה עם הרעיונות של השבוע האחרון. האמת היא שרוב הרעיונות היו בין כה וכה בגרף שבועי, וגם לא נכנסו לפעולה. היחיד שסיפק משהו שדומה לפעולה, זה הקנדי מול הפרנק השוויצרי. התמונה שאתם רואים כרגע זה בעצם מה שהיה בבלוג שלי, בדוח בסקירה של סוף השבוע, וכמו שאנחנו רואים, יש קו תמיכה, אלכסוני עולה, ובסוף השבוע שעבר המחיר בעצם נבלם על קו התמיכה הזה. ישנם בעצם 2 תסריטים שיכולים לייצר לנו הזדמנות לעסקה, התסריט הקלאסי והאופטימלי, מכיוון שמדובר בקו תמיכה אלכסוני עולה, התסריט האופטימלי הוא שיווצר איזשהו פינבר, או איזשהו איתות ללונג על קו התמיכה הזה, ויאפשר לנו בעצם להיכנס ללונג, בתקווה שהצמד יחזור לנוע באותה מגמה שהוא נע עד עכשיו של עליות. התסריט השני הוא שקו התמיכה הזה לא יחזיק, המחיר ישבור אותו, ואז יבצע תיקון, ויבדוק האם קו התמיכה הזה הפך להיות קו התנגדות. ברגע שיוכח שקו התמיכה הזה הפך להיות קו התנגדות, אנחנו נחפש איתות לשורט כדי למכור את הצמד. אז זה מה שהיה בתחילת השבוע, ובואו ונראה מה קרה בהמשך. כמו שאנחנו יכולים לראות, הנר האדום הקטנצ'יק, זה שוב, זה הנר של יום ראשון בלילה, מבחינת האופן שבו אני מנתח את השוק. הנר הזה הוא חלק מהנר של יום שני, כי זה בסך הכל שעה או שעתיים בלילה שבין ראשון לשני. כמו שאנחנו יכולים לראות כבר ביום שני, השוק בעצם שבר את הנמוך של יום חמישי, והמשיך ללמטה, בשום טיים פריים, לא ביומי, כמו שאנחנו רואים, לא בארבע שעתי, בשום טיים פריים לא הייתה בעצם הזדמנות כניסה לשורט, לפי אף אחת מהאסטרטגיות שאני סוחר או שלימדתי אתכם. יש פה פשוט תבנית קאפ מאוד פשוטה, של ירידה בימים שלישי ורביעי של השבוע שעבר, תיקון ביום שישי, וביום שני פריצה או שבירה יותר נכון, והמשך הירידות. כרגע, הדבר היחידי שיש לעשות זה להמתין ולראות שהאם המחיר יתקן, יגיע לקו התמיכה, וייצר עליו איתות לשורט. זה כרגע בהקשר של הצמד הזה, הדבר היחידי שאני יכול להגיד לכם, וזה בהחלט תסריט שהוא אפשרי. שהמחיר יתקן, יגיע לקו התמיכה, יבדוק שהוא הפך להיות התנגדות, ויחזור לרדת או שלא. ואם הוא לא יחזור לרדת, אז לא יהיה לנו שום איתות. אז זה לגבי השבוע האחרון, זה בעצם הפריצה, השבירה שהייתה שם של הנמוך, ומכיוון שבשבוע שעבר לא עברתי על הטריידים, ערכתי פה את גבע גזית, אז זו הזדמנות טובה לראות את הטריידים מהסקירה של השבוע לפני האחרון, שם היה צמד אחד עם איתות קונקרטי, פאונד מול פרנק שוויצרי, הייתה שם תבנית היפוך מגמה, מבוססת רצועות בולינג'ר, כמו שאנחנו יכולים לראות, המחיר יצא מהרצועה, ירד, יצר איזשהו שפל, חזר לעלות, ה-RSI בתיקון, אני קורא לזה הרגל השנייה, היה נמוך מה-RSI ברגל הראשונה, וברגע שהמחיר שובר את הנמוך
שמסומן בקו אדום, זה בעצם האיתות להיכנס לשורט על הצמד, וזה מה שקרה בהמשך. כבר ביום שלישי, נכון? זה היה ביום שלישי, ולא, סליחה, זה היה ביום רביעי בשבוע שעבר, בשני לדצמבר, ביום רביעי ב7 בערב, הצמד שבר, נכנס לפעילות, ובעצם למחרת הוא הגיע ליעד הרווח. כמובן שאנחנו לא צריכים לשבת מול המחשב ב7 בערב כדי להיכנס לעסקה, זאת תבנית שאנחנו רואים אותה ומזהים אותה הרבה מאוד זמן מראש, אפשר להכניס פקודות אוטומטיות, לא רק שאפשר, זה אפילו מומלץ, להכניס פקודות אוטומטיות, ומן הסתם הם יתפסו, ובמקרה הזה היו כבר מוציאות אותנו גם ברווח, מתי שצריך. אז זה הטרייד מלפני שבועיים, שוב, הזדמנות לפי האסטרטגיות שאנחנו לומדים. אז לקראת סיום, תזכורת לגבי שתי הרצאות שמתקרבות ב-16 לדצמבר, זה כבר ממש קרוב, סדנה משותפת עם גבע גזית, נשארו עוד מספר מקומות מצומצם, אתם מוזמנים, אני דרך אגב, שואלים אותי אנשים, מה הם ילמדו חדש, עם האסטרטגיות של גבע, שהוא סוחר על חוזים עתידיים, אם זה רלוונטי, אם זה לא רלוונטי, אם הם מתכוונים, אם מישהו שמתכוון להמשיך לסחור במתח, ולא רוצה לעבור לחוזים עתידיים, אם יש טעם שיגיע וכדומה, אם מישהו שמרוצה מהאסטרטגיות שלו, יש טעם שיגיע. לדעתי, כל פעם שאפשר לשמוע, בטח שבמחיר סמלי, מסוחר שאתם לא מכירים, סוחר מצליח, סוחר מרוויח, אפשר לשמוע ממנו וללמוד ממנו משהו, זה שווה. ואין לי ספק שרעיונות שגבע יגיד, אין לי ספק, לא כי אני יודע מה הוא הולך לדבר, אין לי ספק כי זה טבעם של הדברים, שדברים שגבע יגיד על חוזים עתידיים, על האסטרטגיות שהוא סוחר בהן, אין לי ספק שכל אחד מאיתנו יוכל לקחת לפחות דבר אחד אם לא יותר, וליישם אותו במסחר שלו, על האסטרטגיות שלו. אין לי גם ספק שההרצאה שלי תהיה מעולה, אבל אותי אתם כבר מכירים, ואת התכנים שלי אתם כבר מכירים, כך שבהחלט סביר להניח שגם פה אני אחדש לכם דברים, ובטח שחזרה תעזור ותטמיע דברים, אבל גם מה שגבע יגיד, אין לי ספק שזה יעזור לכל אחד מאיתנו, וכמו שאמרתי, נותרו עדיין מספר מקומות, בדף של הקורס, מעל המסך שם, יש קישורים, יש קישור לסדנה, להדרכה המשותפת שלי עם גבע, מי שירצה יכול להקיש שם ולהירשם, מתחתיו יש קישור להרצאה שלי, שהיא לא עוסקת במסחר, היא אבל תהיה מאוד אפקטיבית גם לסוחרים, למי שמתייחס למסחר כעסק, מכיוון שהמיקוד שלה הוא עסקי וניהולי, רבים מכם היו כבר בהרצאה הזאת, יש כאלה שעדיין לא, אז מי שזה מעניין אותו, עדיין אפשר להירשם במחיר מוזל, וגם לזה יש קישור מעל המסך של הקליפ, שדרכו אתם מסתכלים. אוקיי, וממש ממש לסיום, אמרה שאני מציע לקחת אותה ברצינות, לחשוב עליה, וכמובן שאני גם מציע ליישם אותה. הרגלים נכונים, ההרגלים הנכונים ימשיכו לקדם אותך ליעד הרבה יותר, או הרבה אחרי שדי המוטיבציה ימוגו. המוטיבציה בהחלט יכולה לגרום לנו לנוע. המוטיבציה יכולה לגרום לנו לעשות הרבה מאוד דברים, כולל אפילו להיות סבלניים, כולל להיות ממושמעים, כולל ללמוד, כולל לנתח. המוטיבציה יכולה בהחלט לגרום לנו לעשות הרבה מאוד דברים. למוטיבציה יש אבל בעיה אחת קטנה, שמשך החיים שלה הוא יחסית קצר. ומי שבעצם כל העשייה שלו מושתתת על מוטיבציה, רוב הסיכויים שלאחר זמן קצר יחסית, בעצם כשהמוטיבציה הזאת תיגמר, תסתיים, אז או שהוא יפרוש או שהוא יחזור לסורו. ולכן בעצם החוכמה היא לנצל את המוטיבציה שיש לנו בזמנים מסוימים, כדי לסגל לעצמנו הרגלים נכונים. מכיוון שברגע שיש לנו הרגל נכון,
אנחנו נמשיך להתנהג לפיו גם כשאין לנו מוטיבציה. זה הרי המשמעות של הרגל, שאנחנו עושים אותו בדרך שגרה, עושים אותו מתוך אוטומט. ולכן, אל תסמכו על המוטיבציה, גם אם יש לכם מוטיבציה גבוהה, גם אם יש פה אנשים שהם בתחילת הדרך שלהם, ויש להם מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה להצליח וללמוד, ושומעים את מה שאני אומר, או דברים אחרים, ורוצים ומיישמים את זה, תהפכו את זה להרגלים. זה בדיוק כמו הרגל של לקום מוקדם בבוקר כדי לעשות ספורט, או בכלל הרגל של לעשות ספורט. ברגע שיש למישהו מוטיבציה, אנחנו רואים אנשים שלקראת איזשהו אירוע חשוב, אולי חתונה או אירוע אחר, יש להם מוטיבציה לרזות, אז הם מקפידים על תזונה ועושים ספורט ויורדים יפה במשקל, ומה קורה יום אחרי שעובר האירוע? הם חוזרים לסורם, כי הסתיימה המוטיבציה. אבל אם הם היו מנסים את המוטיבציה כדי לסגל את ההרגלים הנכונים, הם היו בעצם ממשיכים בסגנון החיים, זה היה הופך להיות סגנון חיים חדש עבורם, וזה היה הולך איתם כבר לכל אורך הדרך, והם היו נהנים מהתוצאות לכל אורך הדרך. אותו דבר נכון גם למסחר. אז אני סיימתי להיום, שיהיה לכולנו סוף שבוע נפלא. תהיו סבלניים, תזכרו ששווקי המטח כרגע לא יותר מדי ידידותיים, ובהחלט כדאי לשקול לנוח, וגם מי שסוחר שיקפיד הרבה יותר ממה שהוא מקפיד בדרך כלל, על איכות הטריגרים שהוא נכנס אליהם. וכמו שאמרתי, מי שרוצה להירשם לסדנאות, או של גבע ושלי, או רק לשלי, מוזמן לעשות את זה. יש קישורים גם לדף הפייסבוק שלי, גם של המסחר וגם השני. מי שזה מעניין אותו, מוזמן להיכנס, לקרוא, להגיב, וכדומה. אז שיהיה לכולם סוף שבוע נפלא, ולהתראות.